ירדנה ארזי, קבלו אותה. היי אורי, המון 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 ברכות, יום הולדת 70, איזה ילד גדול. לזכר הימים שהסתובבנו גם בעולם וגם בארץ, אני מאחלת לך עוד הרבה מאוד שנים של יצירה ועשייה, ושיהיה הרבה שירים והרבה מוזיקה, ושיעשו לך מסיבה נהדרת, ושתקבל מתנות שוות, כי זה הכי כיף. אז מזל טוב מכל הלב. אולי גם קצת תלכוד אפילו שוב לרוץ. אורי שלום, יום הולדת שמח. אני לא אתחיל לספר פה סיפורים, וכמה שנים אנחנו מכירים, וכמה הופעות עשינו ביחד, וכמה פסטיבלים. אני בסך הכל באה היום לברך אותך, שתהיה לך בריאות טובה, שיהיה לך הרבה נחת משני ילדיך, ושתמשיך ליצור, לכתוב עיבודים יפהפיים, להופיע, כי בזה אתה הכי טוב, ואני שולחת לך נשיקה. יום הולדת שמח. מר אורי קריב, יש שמועות שאתה בן 70. לפי דעתי זה טעות, תדעוק תדעת זאת, אתה לפי דעתי בן 30 או 40. בכל מקרה אני אגיד לך מזל טוב, אני אוהב אותך מאוד. אתה מוזיקאי על, מלא כישרון, מלא רעיונות, מלא אנרגיה, אז אל תפסיק בחיים, אל תפסיק. אוהב אותך מאוד, סינגון, אתה מזל טוב. בריאות, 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 ומוזיקה אדירה. ביי. הלו, קריב, שלום לך. היום זה ברכת יום הולדת. ממרום גילי אני מברך אותך ליום ההולדת. ואני נזכר בשעות ובימים של יחד, יחד מופלא. בארץ ובעולם, רגעים כאלה שממש לא יסולאו בפז. ניתנה האמת לאמר שרוב חיי עלי במות היו כשאתה לצידי מנגן, אבל בעיקר נושם איתי את השירים. זה רגע נכון ועולם, איך לומר, לצעוק לך בכל הכל תודה גדולה על כל יום ועל כל רגע במחיצתך. אני מברך אותך בעוד שנים רבות של יצירה בכישרונך המבורך והשופע. ידידך לתמיד ותמיד, אני יהורם גאון. ביי. רינקה, תמיד לי, אני תמיד אוהב ונהנה לעבוד איתך. אתה איש יקר, מוכשר וצנוע. והלוואי ונזכה להופיע הרבה הרבה שנים ביחד. אוהב אותך, מזל טוב. אורי, חיים, נשמה. המון אהבה, המון בריאות, המון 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 שמחה, ילדים, נכדים, פרנסה. יברך אותך אלוהים, כפרה עליך. המון המון סקס, זה רק פאקינג גיל. אז אין כמוך, אין עליך. מזל טוב, שמפניה מהלכת שלי. אורי היקר, היום אתה חוגג יום הולדת. אני רוצה לאחל לך הרבה הרבה בריאות. את כל הטוב שבעולם, אתה בן אדם יקר, אני מאוד אוהב אותך, אני מאוד מעריך אותך, אתה מאוד מקצועי, תמיד כשאתה עושה משהו אז אני רגוע, כשהכל הולך כשורה, כשאתה נמצא זה בשבילי חגיגה גדולה. אני מברך אותך שתמשיך ליהנות, להיות כמו שאתה, ותעבוד ותמשיך ליהנות מהמקצוע שכל כך אנחנו אוהבים. מזל טוב. אני נושאת את עיניי מזרחה, צפונה, מערבה, ואני רואה ילד שאומרים שהוא בן 70, אני לא מאמינה, אורי קריב, רק אתמול הגעת לבאר שבע, רק אתמול הגעת ללהקה צבאית, והנה אתה מאבד ומנצח ומלחין. מה זה? מה המהירות? בן 70, אורי, אתה? מזל טוב יקירי, עד 220. אורי יקירי, כאן מייק בורשטיין. רוצה לאחל לך מזל טוב, עד 120. Welcome to the club, ברוך הבא למועדון. הרבה אושר, הרבה בריאות, ונתראה בקרוב בארץ. היי אורי, רק בן 70. אני אומר רק משום שדרך ארוכה עוד לפניך, ואם אני מסתכל על מה שעשית עד היום, בלחנים,
בעיבודים, בליוויים, ובהליכה עם מיטב אומני ישראל, יד ביד, כשאתה להם באמת משענת אדירה, ואני זוכר את ההופעות שלך עם יורם גאון אצלי בתוכנית. זה התענוג לעבוד איתך, כי אתה לא רק אומן, אתה לא רק מוזיקאי, אתה בן אדם. וכבן אדם, אני אומר לך ממרום גילי, אתה רק מתחיל את הדרך, כי 70 זה ה-50 מחדש. אז שיהיה לך רק טוב, אורי, בשנה הקרובה ובשנים הבאות. אהלן, אורי קריב, תשמע, אני... זה ממש מקסים שהגעת ככה לגיל 70, ואתה פורח ומבדח, ותדע לך שיש לך חלק אדיר במה שאני עושה, ואתה זוכר את זה בבחינות ככה, איך שעזרת לי, ואני אוהב אותך, ואני מאחל לך עוד 70 שנה מצוינות, ותהנה ותעשה אחלה מוזיקה, ואלה, אני מת על הרזון שלך, שדע לך את זה. אורי היקר, תרשה לי לאחל לך מזל טוב. מגיע לך מכל הלב, מכל החברים, מכל הנגנים, מכל אלה שעובדים יחד איתנו, ובאמת אני מצטרף לברכה הזאת בשמחה ובהרגשה שמגיע לך את כל הטוב שבעולם, על הכישרון שלך, על המקצוענות שלך, על הסובלנות, על דרך ארץ. אתה איש יקר, ובאמת, באמת, אנחנו מאוד אוהבים אותך. אורי יקירי, אהוב ליבי, חברי ראי. וואו, אתה בן 70, אה? אני עוד שנתיים. אז אני רוצה לאחל לך, קודם כל, שתמשיך להיות מי שאתה אדם מדהים, הכי מוכשר בעולם, מוזיקאי שאין כדוגמתו, ויש לך משפחה שכל כך אוהבת, אז כבר זכית בגדול. אני מאחל לך שהמשפחה תורחב ותצמח, ואתה איתה יחד, ושנמשיך לעבוד ביחד עוד הרבה הרבה שנים רבות. אז אני נותן לך חיבוק, נשיקה חמה, ומזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, והעיקר להיות שמח. אורי קריב, ידידי היקר, האהוב והמוכשר, אני מאחל לך בריאות, הרבה בריאות, כי את כל השאר כבר יש לך. אז אתה בן 70, אני הייתי לפני 3.5 שנים, תאמין לי, החיים רק מתחילים. הרבה בריאות ואהבה. טוב, ידוע לכל, בכל רחבי ישראל, ואף מחוץ לגבולותיה, שאתה מוזיקאי מכונן, צנטרן אדיר, מאבד, מנצח, מלווה. אז מה נאחל לך? שתזכה לנחת ואושר בסביבותיך. משפחתך, הבת הנפלאה שגילתה לי, יפעת, וכל חבריך ואוהדיך, וכל אלה שנהנים מתוויך לאורך השנים, תמשיך, תמשיך לשחות בים התווים עד 120. אורי יקירי, מזל טוב, מזל טוב גדול ליום הולדתך 70, אני מאחל לך עד 120 בבריאות טובה ובהמשך נגינה נהדרת, כמו שאתה יודע לנגן כל כך יפה. אני מאחל לך באמת הרבה הרבה נחת מכל הילדים ומכל המשפחה, שתצליח ותמשיך לעלות מעלה, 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 מעלה עד 120. אוהב אותך, דודו. היי, אורי יקר. מזל טוב ליום ההולדת שלך. המספר הזה של הגיל שלך נשמע קצת מוזר עליך. נער נצחי שכמותך. כיף לשיר תחת שרבית הניצוח שלך, שאני מקווה שעוד נמשיך ונעשה הרבה. זהו חלק מהדיל של העבודה המשותפת, זה הקפה המיוחד שאתה נותן לנו לפני החזרות, והשוקולד המיוחד הזה שאלוהים יודע מאיפה אתה מוצא אותו. אז אני מאחלת לך עוד שנים רבות של קפה טוב, שוקולד נפלא ויצירה מוזיקלית נפלאה שכולנו נהנים ממנה. אז מזל טוב וחיבוק גדול ואהבה גדולה. ועודני ילד זו חידה ותשובה.